אתם מכירים את המושג הזה, ביטחון עצמי גבוה שברירי? אני כזה, כן? מה זה ביטחון עצמי גבוה שברירי? אני יכול לשחק כדורסל בקבוצה אחת שבה אני טוב ואני מרגיש שחקן ענק, ובקבוצה אחרת שבה כולם טובים אין ואני מעורער כולי בזמן המשחק. אין לי ביטחון. אני יכול להתפגש עם אישה שקרובה לגילי ותגיד לי איך אתה נראה טוב, איזה גוף מהמם יש לך. ואני יכול לפגוש אישה צעירה ממני משמעותית ולהרגיש שאני לא נראה טוב, שאני לא אטרקטיבי, שאני לא סקסי. הביטחון העצמי הזה הוא מאוד שוורי, גם במונחים, בדברים שאני מרגיש בהם מאוד מאוד גראונד, כמו נגיד בתור מרצה. אני יכול לעצות ולהגיד, יואו, אני מרצה נהדר, ואז להקשיב לאיזה מרצה ולהגיד, אלוהים, אני לא מרצה טוב בכלל. אז מה אנחנו מדברים? על השוואה? לא. אני רוצה לדבר על הביטחון העצמי, מה הוא באמת. ביטחון עצמי שברירי, הוא שברירי כי הוא בנוי על השוואה ועל דברים חיצוניים. ולכן, מטבעו הוא שברירי. נכון, יש אנשים שאין להם בכלל ביטחון, אבל מטבעו הוא שברירי כי תמיד יהיה איזה משהו חיצוני שיערע לך, כי הוא בנוי על דברים חיצוניים. אז מה זה ביטחון עצמי אמיתי? ביטחון עצמי אמיתי הוא הביטחון להיות עצמי. הביטחון, להיות אני. כלומר, אם אני מוכן להיות אני, לקבל את עצמי בכל סיטואציה, יש לי ביטחון. כי כל סיטואציה יכולה להיות משהו אחר, אבל אני מקבל את עצמי בסיטואציה. אז מה זה אומר ביטחון עצמי? אחד הדברים הם לתקשר את עצמי. אם אני יכול לתקשר היכן אני נמצא, וזה מה שאני תמיד ממליץ לאנשים שאני עובד איתם. תקשר את עצמך. עכשיו זה קשה, כי אנחנו ברגעים שאנחנו מרגישים לא שווים, שהביטחון העצמי שלנו נשבר, אז אנחנו לא רוצים לתקשר את עצמנו, אנחנו רוצים להתחבא. אבל אם אני מתקשר את עצמי בעצם מה אני אומר, אני אומר את זה בסדר להיות איך שאני. אני לא אומר את זה לעולם, אני אומר את זה לעצמי. עצם העובדה שאני מוכן לתקשר את זה, זו עובדה, אני בסדר ככה. ולכן הסוד הוא להגיד, אני מוכן להיות איפה שאני נמצא. ואנחנו תמיד רוצים להיות במקום אחר, בתחושה אחרת, עם אה, פוזה אחרת. אם אני יכול לקבל את העובדה שעכשיו אני מרגיש מבויש, ולתקשר את זה, אז יש לי ביטחון עצמי. וזה מאוד ברור, אנשים מיד מבחינים בזה. הביטחון שלך להיות חלש, היא חוזק ענק. הביטחון שלך להראות את הבושה, היא אומרת שאתה לא מתבייש. לכן, אם אתם רוצים ביטחון עצמי אמיתי ולא כזה שברירי, אז הסוד הוא לא להיאחז בדברים חיצוניים אל, ובהשוואות, אלא לתקשר את עצמי ולהגיד, את זה בסדר בדיוק איך שאני, ואני לא מתבייש להראות את זה, את כל הצדדים שיש בי, גם את הצדדים שהם לכאורה לא מקובלים על ידי החברה. אני מוכן במומנט הנוכחי הזה, להראות בדיוק איפה אני, אני מתבייש, קשה לי, אני מרגיש מבוכה, אני רוצה, אני נמשך, כן? להראות רצון כשהוא לא, האחר אולי לא רוצה אותך. כן, מותר לי לרצות, מותר לי למש... מותר לי להיות איפה שאני. אחרי איך אני עושה מה שהוא רוצה. אז לכן אם אתם רוצים ביטחון עצמי שהוא לא שברירי ולא כל טריג יכול לפוצץ אותו ולשבור אותו, אז... תקבלו את העובדה להיות עצמכם בכל רגע, וזה הביטחון האמיתי, הביטחון להיות מוכן, וזה עניין להיות עצמי, וזה עניין של תרגלו, ככל שתרגלו יותר, תראו שזה בסדר, אף אחד לא מת, שזה בסדר, אני יכול להיות אני, ואז יש לך ביטחון, כי אתה עם עצמך, אתה מקבל את עצמך בדיוק כמו שאתה, בכישלונות, בהצלחות, בהשוואות, פה וש... אתה יכול להיות במקום שאתה נמצא בו. למשל בכדורסל, הייתי בקבוצה הטובה הזאתי, והשחקן הטוב, אחד השחקנים הכי טובים, אמר לי, אני מבקש ממך לא לכדרר עם הכדור לבד, להתקפה, יש אנשים אחרים שצריכים לעשות את העבודה, ואמרתי לך, ומסרת לו תואר וזה. אני אמרתי לו, תראה, אני, איך שאתה מתחיל לצעוק עליי, אני מאבד את הביטחון. אז פעם אחת כדררתי, אני רוצה לבקש ממך שתתמוך בי. וזה ייתן לי יותר ביטחון, ואז אני ארגיש יותר נוח, ואני לא אעשה טעויות. והוא קיבל את זה. וזה, כאילו, מותר לי להיות שם, איפה שאני, שאני צריך תמיכה. ולא, וווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו. Oh, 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 oh. כן, אני צריך תמיכה, זה המקום שאני נמצא בו כרגע. אני חסר ביטחון. זה בעצם אקט של ביטחון. אוקיי? ביטחון עצמי. אמיתי, הביטחון להיות אני, ולא ביטחון עצמי גבוה שברירי. אתם רוצים לשמוע אותי, חצו פה ללינק למעלה, או דברו איתי, שיהיה לכם יום מהמם.